וואי, אחי. אין דברים כאלה, אחי. וואי. בווידאו, אחי, בווידאו. תעלה מצב ואחרי גם שלו. שאני לא אקבל איזה ברק לפנים, אחי. אין דברים כאלה, אחי. איזה דבר קטלני. איפה אתה רואה? איפה תסתכל גמר? וואלה, שיכנס לתוך לבנון, תאמין לי שאתה לא אמא, בואי מהר. אבל איפה אתם רואים? אני לא רואה. הנה! מה זה איפה אתם רואים? איפה אתה? בוא חואר לכם, גוגו. יאללה, תרגישו בטלוויזיה. וואי, איזה חזק. שם, שם! מאחורה, לכיוון הים. אבל אתה נמצא בתוך הים? בתוך הים. אני יודע, הוא נפל! אתה לא תתקרב את זה. אני מקווה שהוא ייכנס ללבנון ולא יגיע לפה. בוא'נה, איזה חזק, הוא הולך, הוא מתרחק. וואלה, זה טוב, תעביר לי אותו אחר כך, אני אשים אותו עכשיו. שוב, דני. אורי כאן! איזה... כן? חצן! איזה דבר. אני בא! היה שתיים כאלה. איזה דבר. וואלה, אחי, הוא אומר שהעולם מסתגע. אח שלי, פעם שלנו לא בלונדון מינוס 12. אבל לא רואים טוב. לא רואים טוב. יש לך הקרבה ל... תפסיק להזיז את ה... חבל שאני מצלמת וידאו, לצלם את זה אני ממש לעצור את זה. אני מגיע.